ג'וי בשבילי. זה לראות את הפרצוף של הילד כשאני מאיר אותו בבוקר. זה ג'וי, כי אני מביא לו את הפילהרמונית של שטוטגרט דיירקט לתוך המיטה. זה ג'וי. לראות את הפרצוף של הילד כשאני שולח אותו לקייטנת חלל. זה ג'וי. כי זה בחלל. וזה עם בק רוג'רס וחייזרים שעושים בילי בילי בילי. בק. To the future. ג'וי. זה לראות הפרצוף של הילד כשהוא מתחבר למאמה נייצ'ר. זה ג'וי כי זה חורף ואנחנו מאירים את הדובים פאני זיקוקים בגודל של הראש שלך, או שאני פשוט נותן לו ג'וי עם פינוקים. אותו פרצוף. ג'וי זה ג'וי. מעדני ג'וי משבבי שוקולד מריר איכותי, כי ג'וי זה ג'וי. שטראוס.